שלום למי שהצטרף, אנחנו מחכים ממש עוד איזה 2-3 דקות לכל מי שנרשם, ונתחיל ב3:05 ככה. אפשר בהחלט לרשום שאלות בצ'אט, אנחנו נתחיל קודם כל בהצגה ונענה לשאלות. גם מי ששלח שאלות בטופס הרישום, אז גם לכך תתקבל תשובה, אבל נשאיר את זה לסוף. מתחיל עופר, נראה לי זמן טוב. עוד דקה, כי כשאני מקבל הודעות זה שאנשים כאילו לא הצליחו, אז אוקיי, ניתן עוד דקה, אז ככה לפי השעון. טוב, צהריים טובים לכולם, שמחים שאתם פה. למי שלא מכיר אותי, עופר הבר מהחברה הכלכלית גולן. אה, נמצאים איתנו נדב ואנה מהחטיבה להתיישבות, הם האנשים ש... שהכי מצויים בכל הפרטים הקטנים. הקול קורא הזה הוא כבר נערך כבר איזה כמה שנים, והגולן הוא חלק מאוד גדול מכך עם העסקים, ויש הרבה עסקים מזה שנהנו. חשוב מאוד שבאמת תדייקו במה שאתם מגישים ואיך מגישים, וזאת מטרת הפגישה. כמו שאמרתי למי שלא שמע, אנחנו נתחיל רגע בהצגה הזה של נדב, ואם עדיין יהיו שאלות לתשובות שכן יינתנו, אז כמובן נקדיש חלק. אני כבר יכול להגיד למי שנמצא פה, זה שככה סיכמתי עם נדב ועם אנה, שיתקיים מפגש פיזי איתם באופן אישי למי שירצה. אנחנו נעשה אותו אחד בצפון רמת הגולן, השני בדרום רמת הגולן. אנחנו נוציא רישום וננסה כמובן לסייע לכל אחד מכם למקסם את הסיכויים ואת איכות ההגשה. אז שיהיה לכם בהצלחה. נדב, המצגת ואתה יכול כמובן מפה הלאה. נמשיך, תודה. תודה עופר, תודה ככה על הפתיחה, אנחנו שמחים להיות פה, וכמו שעופר אמר, הרבה עסקים מהגולן זכו. אני נדב, מנהל אזור בחטיבה להתיישבות, ונמצאת איתי פה אנה, שהיא הכלכלנית של החטיבה. אנה, תגידי שלום. הרבה שנים מלווה הרבה שנים מלווה גם את הקול קורא הספציפי הזה של יזמות עסקית, וכמו שעופר אמר, המון עסקים קיבלו, הרבה עסקים בגולן זכו מה שנקרא בקול קורא הזה בעבר. אני היום חוזר עכשיו מהגולן אחרי שביקרתי
אצל עסקים שסיימו בעצם את הביצוע של הקול קורא הקודם, הייתי בכמה וכמה מושבים בגולן, וזה משמח לראות עסקים שמקבלים מממשים. אז עופר, זה ככה תוספת על מה שאתה אמרת, המטרה שלנו היא לא רק לעזור לעסקים למלא, אנחנו רוצים בסוף לבחון גם שיש לנו מימוש. הכי כמו חשוב. שאתם יודעים, יש גם עסקים שלפעמים זוכים בקול קורא ולא מממשים אותו, אז לא פחות חשוב מהזכייה, זה גם היכולת לממש את הקול קורא, וזה ככה משהו שחשוב לנו להגיד בפתיחה של הדברים, ואני אומר ככה, ברוח הדברים, אנחנו מאוד רוצים להנגיש את הקול קורא, הוא מיועד בסוף אליכם, האנשים שגרים במקומות האלה, בגולן וביישובי הספר של מדינת ישראל, יש ממש ככה עדיפות, אבל חשוב לראות שמממשים, וגם בתיאום ציפיות, בסוף זה קול קורא של מדינת ישראל, לא של פילנטרופיה, אז הוא קול קורא שיכול גם להיות מאתגר, יש לו תנאי סף נוקשים יחסית, שאנחנו מוגבלים ביכולת, מה שנקרא, לאפשר את חלק מהדברים, אז באמת אין פה שום דבר אישי, ואנחנו פה ככה כדי לנסות לתת כמה שיותר מידע. אני ארוץ על המצגת ברציפות, אנא, אם יש דגשים ודברים שאני מפספס בדרך, אז כמובן תרגישי חופשי להצטרף. זה בערך 20 דקות של הצגה, ואחר כך יותר חשוב לנו זה באמת שאלות, אפשר גם לכתוב בצ'אט, אפשר גם לחכות לסוף לשאלות, אז זה ככה בהקשר הזה, אז נרוץ בצורה חופשית. עוד רגע, נתחיל. אז במילה על הקול קורא הקודם, היה בעיצומה של המלחמה, מה שנקרא, בכל הארץ, הוגשו בו כ-240 הגשות, כמו שמופיע כאן, 200 עסקים עמדו בתנאי הסף, 130 יזמים זכו לתמיכה בכל הארץ, אפשר לראות את הפילוח פחות או יותר מאוזן בין המרחבים של החטיבה להתיישבות, בצפון, בדרום ובמרכז, וגם הממוצע ליזם 117,000 ש"ח, סך הכל קורא עמד על 15 מיליון שקלים בקול קורא הקודם. ככה בפתיחה, כל יזם יכול להגיש רק בקשה אחת על עסק אחד, זאת אומרת אם יש נגיד איזשהו יזם שיש לו שני עסקים, לדוגמה יש לו דיריזים ויש לו צימרים, הוא לא יכול להגיש שתי בקשות על שני עסקים, אלא כל יזם יכול להגיש רק על עסק אחד, אם יש יזם שיש לו איזשהו חוב לחטיבה להתיישבות, חובות עבר, אז תנאי בעצם למימוש וליכולת להגיש את הבקשה, זה להגיע לאיזשהו הסדר חוב עם החטיבה, ולצערנו אנחנו עובדים בסביבה שיש בה מגבלת תקציב, אז לקחת בחשבון שאנחנו לא נוכל את כל היזמים לקבל, ואיזשהו דירוג, ניגע גם בזה בהמשך, ונשתדל באמת עד כמה שניתן להעניק, זה בהקשר הזה. המצגת שאנחנו מעבירים, ככה כהנחיה כללית, היא מצגת שנועדה להבהרה, היא לא מצגת משפטית, בסוף מה שקובע זה הקולות קוראים והנספחים שנמצאים באתר של החטיבה להתיישבות, וכל אחד יש לו את האחריות רגע להיכנס, לקרוא, להסתכל, כשמבחינתנו זה המנחה שלנו, וזה מה שקובע, וככה זה בהקשר הזה. איזה סוגי מיזמים? אנחנו מתייחסים בגדול לשני סוגי מיזמים, יש לנו בעצם, כדי להגיש את הקול קורא, אתה צריך שיהיה מיזם קיים קודם כל. ראיתי פה את השאלה הראשונה, אם רעיונות יכולים להגיש, אם יש למישהו רעיון לקול קורא, אז לא, אם אין לבן אדם עסק קיים, סליחה, זה הכוונה, אם אין לבן אדם עסק קיים, הוא לא יכול להגיש את הקול קורא הזה. בסדר? אנחנו מדברים פה על שני סוגי עסקים, עסק אחד, מיזם חדש, שטרם חלפו שנתיים מרישום ברשויות המס, בסדר? זה עסק מסוג אחד, ומיזם קיים, זה מיזם שיותר משנתיים חלפו מרישום ברשויות המס, אם זה תאגיד, רישיון עסק, עוסק פטור, לא פחות מזה, בסדר? זאת אומרת, אם ביום של הגשת הקול קורא למיזם אין רישום משפטי, לא ניתן להגיש בקול קורא הזה. נדב, אם אפשר רגע לעשות רגע וזה פאוזה, כי אני רואה שיש פה הרבה שאלות. תחזור רגע לשקף הקודם. זאת אומרת, האם יש הבדל בין מישהו שיש לו עסק, זאת אומרת יש לו אחד פי, אבל המיזם הוא חלום עדיין. זה אפשרי? זה אפשרי. יפה. זאת אומרת, אם יש לבן אדם עסק, הוא רוצה להקים מיזם חדש, הוא יכול להגיש אותו במסגרת הקול קורא, בסדר?
זאת אומרת, מה שחשוב פה זה בעצם הרישום הזה של העסק, נכון, מבחינת רשות המס, זאת אומרת, זה מה שרשום, לא דווקא המשהו המוחשי יותר. נכון. אנה? אוקיי, מסכימה איתי, על הכיפאק. מעולה, מעולה. כששוב, בניקוד, בסוף יש טבלת ניקוד שלפיה אנחנו בעצם מדרגים, בעצם יש קריטריונים שלפיהם מדרגים בעצם את העסקים, אז יש ניקוד משקל יתר, או ניקוד יותר גבוה, למה שנקרא מיזם קיים, זאת אומרת עסק שיותר בשל, שעובד יותר שנים, מקבל ניקוד יותר גבוה, משהו שצריך לקחת אותו בחשבון ולהכיר. ועוד שאלה קטנה רגע, אני רואה פה שזה גם מעניין פה, אה, אה, ועוסק פטור או זעיר, זה שכן רשום, יכול אם זה להגיש, נחשב גם עסק? כן. מעולה, תודה. באיזה פעולות אנחנו מכירים? אז אנחנו מדברים בעצם על סוג ראשון זה הצטיידות, בסדר? זאת אומרת ציוד לעסק, לא יודע, דוגמאות, מערכות מיזוג, שולחנות לאיזשהו, למשרד, בסדר? הצטיידות, ציוד, כל מה שקשור בעצם לציוד, מכונות לבתי מלאכה, דברים מהסוג הזה, בסדר? הסעיף השני מדבר על רכישת רכב, אנחנו בכוונה ככה שמים את שלושת הסעיפים, כי יש יש לא מעט כוכביות על מה שקשור רכישת רכב, ובמקרים מאוד מאוד ספציפיים באמת ניתן לאפשר רכישת רכב. שלושת התנאים בעצם מדברים על רכב שקשור בליבת המיזם, הרכב במהותו אינו מיועד לשימוש חורג ממימוש פעילות המיזם, והרכב הוא ייעודי במהותו לפעילות המיזם, זאת אומרת, זה צריך להיות ממש סיטואציה שבה הרכב הוא מהותי למיזם. ניתן דוגמה, פוד טראק, בסדר? כאילו ניתן להגיש בקול קורא ויש אפשרות לזכות בפוד טראק, אבל אם זה רכב כדי להתנייד או כל דבר כזה או אחר, להוביל דברים כאלה ואחרים, אני אומר עוד פעם, הסיכויי הזכייה הם מאוד נמוכים, הם לא עומדים בתנאי הסף של המיזם לגבי רכישת רכב, וחשוב ככה לשים לב לזה. ניתן במסגרת הקול קורא לבצע עבודות תשתית, בסדר, עבודות עפר, בינוי, הכשרת שטחים, בסדר, כל מה שקשור בעצם לביצוע פיזי של דברים, מבנים לייצור ולתעסוקה בתחומי מלאכה, תעשייה, מסחר, תיירות ושירותים, תשתיות שונות, חיבור מים, ביוב, חשמל, תקשורת, כל הדברים האלה ניתן בעצם לבצע במסגרת הקול קורא, בסדר? מה לא ניתן לבצע? אז כתוב פה גם כן, רכישת רכב שהוא לא בליבת המיזם, אמרתי זה ממש, ברכב צריך להיות מאוד מאוד מדויקים, פעולות, שאלו את זה גם ראיתי בשאלות, אז אני כבר עונה, פעולות שקשורות לשיווק וגיוס עובדים, בסדר? אם זה עכשיו רכישת מדיה, דברים מהסוג הזה, פעולות שקשורות לעולמות השיווק, לא ניתן להגיש בקול קורא הזה, מיזמים בתחום ההייטק והסטארט-אפים, וכל מה שקשור למיזמים שהם מיזמים חקלאיים, לא ניתן להגיש במסגרת הקול קורא הזה של יזמות עסקית של החטיבה להתיישבות. רק אגיד שיצא גם חידוד בימים האחרונים של הייעוץ המשפטי של החטיבה, נשאלנו לא מעט שאלות על התחום הזה של החקלאות, באמת כך חשוב לי פה לתת את הדגש, בקול קורא הזה לא ניתן להגיש כלל מיזמים חקלאיים. מה כן ניתן להגיש? עסק שהוא מה שנקרא תיירות חקלאית בצורה ברורה, מובהקת, יכול לגשת בקול קורא, אבל כל מה שקשור בעצם לחקלאות, לציוד חקלאי, דברים מהסוג הזה, בגישה יחסית מרחיבה, לא ניתן להגיש בקול קורא הזה של החטיבה להתיישבות. היקף התקציב שלנו, כ-14.5 מיליון שקלים, זה היקף התקציב בקול קורא הקודם. התוקף כרגע מופיע ממועד אישור ועדת תמיכות ועד ליום 31 לדצמבר 26, זה כרגע התוקף של הנוהל, שצריך לקחת בחשבון, ולא תוכר השקעה שבוצע לפני מועד אישור ועדת התמיכות, כלומר, התאריך שבו אתם נדרשים, תאריך ההגשה של הקול קורא, הוא 10/3 בשעה 2, נחזור על זה כמה פעמים במצגת, זה התאריך שבו כל המסמכים צריכים להיות מוגשים באתר החטיבה להתיישבות, במערכת ההגשות. לא ניתן, אוקיי, מהרגע הזה אנחנו מתחילים לעשות איזושהי בדיקה של התפסים, תכף ניגע בכל התהליך, אבל סביר להניח שתשובות זכייה יגיעו רק בחודשי הקיץ, אוקיי, זאת אומרת, הגשתם בחודש מרץ את המסמכים, ורק בקיץ אתם פתאום מקבלים הודעה, זכיתם ככה וככה, או לא זכיתם, לא משנה, אבל מקבלים הודעה רק בקיץ. אנחנו מכירים בהוצאות רק מהיום שבו קיבלתם את המכתב שמאשר את הזכייה שלכם. לא ממועד ההגשה ולא מתאריכים אחרים שלפני, שוב אני חוזר, רק ממועד
רק ממועד הזכייה בקול קורא, בסדר? שיעור התמיכה של החטיבה בפרויקטים, אז יש היקף עלות מינימלי של הפרויקט 50,000 ש"ח, זאת אומרת אם יש עסק שרוצה להגיש תוכנית עסקית על 40,000 ש"ח למשל, הוא לא יכול לזכות בקול קורא הזה, אם הפרויקט שלו הוא קטן מ-50,000 ש"ח לא ניתן להגיש בקול קורא הזה, ואנחנו אומרים גם לקחת תמיד אקסטרה יותר, אני אתן דוגמה, הגשתם עכשיו פרויקט שהוא בדיוק 50 או 51,000 ש"ח, ואז הגעתם לוועדת תמיכות ואמרה הוועדה משום מה החליטה שסעיף מסוים היא פוסלת לכם, היא לא מאשרת, ירדתם מתחת ל-50,000 ש"ח, כל התוכנית שלכם בעצם לא יכולה לגשת, ולכן לקחת את זה בחשבון בהגשה, לראות שהתוכניות הן תוכניות מה שנקרא בריאות, גבוהות מ-50,000 ש"ח, אבל זה העלות המינימלי, ושיעור התמיכה לא יעלה על 50% או עד 150,000 ש"ח, בסדר? זאת אומרת, כדי לזכות ב-150,000 ש"ח, שזה הסכום המקסימלי בקול קורא הזה, אתם צריכים להגיש תוכנית שהביצוע שלה בפועל הוא 300,000 ש"ח, בסדר? אם הגשתם תוכנית על 200,000 ש"ח, הסכום ההשתתפות המקסימלי של החטיבה הוא 100,000 ש"ח, וכן הלאה, בסדר? ברגע שאתם מגישים את כל המסמכים באתר החטיבה, בעצם אתם תפגשו שתי ועדות, סביר להניח, או תפגשו ועדה אחת, סליחה. הוועדה שאתם תפגשו, אתם תכירו שתי שמות של ועדות, אבל אתם תפגשו ועדה אחת. הוועדה שאתם תפגשו היא ועדה מקצועית, ועדת בדיקה, אוקיי? ועדה ממליצה. זו ועדה שבעצם התפקיד שלה זה לפגוש את כל היזמים, וכמו שאתם מבינים יש מאות היזמים שמגישים את הקול קורא הזה לחטיבה להתיישבות, להיפגש עם כל יזם, לפי מה שהוועדה מוצאת לנכון, לראיין, לשמוע, ובסוף גם לפי רשימת הקריטריונים, לגבש המלצה לוועדת התמיכות. בסופו של דבר ההחלטה היא של ועדת התמיכות, זו הוועדה הקובעת, הוועדה המחליטה, וכמו שאמרתי, סביר להניח שכמו שאתם מבינים יש פה תהליך מתמשך, שדורש מאיתנו לקרוא את כל התוכניות העסקיות, לגבש המלצות, להמליץ אותן לוועדת התמיכות, ובסופו של דבר ועדת התמיכות מתכנסת בקיץ, ושם פחות או יותר אנחנו מעריכים שיצאו התשובות. כל בקשה בעצם שמוגשת צריכה להתמך בתוכנית עסקית, התוכנית העסקית צריכה להיכתב על ידי יועץ, זאת אומרת אדם לא יכול להגיש בעצמו תוכנית שהוא כתב, צריך להגיש אותה על ידי יועץ, אנחנו לא נכנסים לקריטריונים של איזה יועץ, אם זה יועץ של חברה מסוימת, גוף כזה או אחר, זה פחות, אנחנו לא עוסקים בזה, אבל על התוכנית שאתם מגישים צריך שהופיע שם של יועץ חתום, שהוא כתב את התוכנית, וזה תנאי סף להגשת הבקשה. אופן ההגשה הוא היום פעם ראשונה, אנחנו משתמשים במערכת דיגיטלית, מערכת סקרים לאומית, וההגשה היא בעצם קורית במערכת הזאת. אתם רואים אותה פה, בסדר? נכנסתי אליה עכשיו, אני לא אכנס לכל המערכת, אבל ברגע שאתם נכנסים, אחר כך אני אראה לכם גם בתוך אתר החטיבה. נדב, לא רואים. מה זה? לא רואים, לא רואים? אם עברת מסך אז לא רואים. כן, כן, רגע. זו מערכת ההגשה, אוקיי? עכשיו רואים? כן. יופי. היא כוללת בעצם, כמו שאתם רואים, יש לה 3 שלבים, שלבים ראשונים זה פריטי היזם והמיזם, אחר כך הגשת מסמכים מקצועיים שהם חובה, ואם ההגשה היא על מקרקעין, בבקשה שכרוכה למקרקעין, לשיפוץ מבנה מה שנקרא, וכדומה, אז יש שלב שלישי שחייבים לעשות אותו גם בהגשה הזאת. לשים לב, זו מערכת, מה שנקרא מערכת ממשלתית, אז צריך לראות שכל אחד מכם, אנחנו אומרים ככה שני דגשים, אחד, שאם אתם רוצים להגיש, כשאתם תגישו במערכת הזאת, כשיש לכם את כל המסמכים מוכנים, עברתם על הכל, ראיתם שיש לכם את הכל, ואז תשבו בפעם אחת, קחו את הזמן, סגרו את החדר, ריכזתם את כל המסמכים, ותזינו את כל המסמכים בפעם אחת, במכה אחת במערכת הזאת. המערכת לעסקים שבאים מה שנקרא להתנסות איתה, מגיעים, רואים חסר לי קובץ, יוצאים, חוזרים יום אחרי, זה מאוד מאוד מתסכל, לכן אנחנו ממליצים מה שנקרא לראות שאתם מרכזים את כל החומרים ומגישים. דבר נוסף, מערכות כאלו מטבעם יכולים להיות באגים כאלה ואחרים, ופתאום כן עלה הקובץ, לא עלה הקובץ, תראו שאתם לא מחכים לתאריך הקובע, ליום האחרון מה שנקרא, קצת לפני, כמה ימים לפני, תשבו על הדברים כמו שצריך, תיקחו מקדמי ביטחון, כדי שבאמת תגישו את הכל. כמו שאתם מבינים, יש לא מעט עסקים שמגישים, ולכן התנאים פה הם די נוקשים בהקשר הזה, וצריך לראות שכל אחד
דואג לראות שהוא עומד בתנאי הסף. זה ככה בהקשר הזה. אני חייב להגיד רגע משהו לגבי השעה, שהיו לא מעט פעמים, זה שאנשים התקשרו אלינו, זה שהגישו למשל ב-2:02 ואי אפשר יותר. זאת אומרת, אין, כאילו אמרו לי בוא דבר איתו, נכון נדב? 2:00? הייתה פה זה אתמול מי יזמת שיגיש, שעשתה הכל טוב. מי שיגיש דקה אחרי, אוטומטית זה זה נפסק. זה לקח, את החטיבה היה, לא נכון? לא מעניין, כן אינטרנט, לא אינטרנט, אין, 2:00, אל תהיו שם, כי כבר ראינו מקרים כאלה, וזה היה ממש עצוב וכואב לראות אנשים שישבו והשקיעו, ופשוט דחו את ממש ההצבעה ככה. לשנייה האחרונה, והגישו 5 דקות, 10 דקות אחרי הזמן, ועדה רואה שעה 2:10, ופוסלת את זה. וגם אצלכם המחשב עושה, היה חסר לה מסמך אחד, מישהי מהניאם לדעתי, כן. קובץ אחד, ממש נכון. משהו לא מהותי, אבל תנאי סף מה שנקרא, לא קיבלנו את הבקשה שלה בשנה שעברה, וחבל. נכון. בסדר? אז זה ככה בהקשר הזה. טוב, תכף ניגע בכל מה שקשור למגורים, אבל איזה גורמים זכאים להגיש, אז תכף ניגע בכל מה שקשור לסוגיית המגורים. אם מדובר באיזושהי שותפות או בתאגיד, אז אנחנו דורשים שכל אחד מבעלי המניות יעמוד בסעיפי המגורים, בסדר? זאת אומרת, לדוגמה, אם יש עסק שהוא שותפות, ושותף אחד גר במושב בגולן, והשותף השני גר בחיפה, אז לא ניתן להגיש בקול קורא הזה, בסדר? שני השותפים, או כל השותפים למיזם, אם זה 3 או לא משנה כמה, צריכים לגור באזורי העדיפות של החטיבה להתיישבות, אצלנו במרחב צפון, החלטה 919, היא קובעת בעצם מהם האזורים שהחטיבה פועלת בהם. חשוב לשים לב, גם אם זה אזור עדיפות לאומית, למשל, מגיע יזם מהגולן ויזם מקריית שמונה, אנחנו לא יכולים לאשר את זה, כי אנחנו לא, החטיבה להתיישבות, המנדט של העבודה הוא במרחב הכפרי, הוא לא במרחב העירוני, וצריך לראות שבאמת ככה עומדים בתנאי הסף הזה. ההכנסות של המיזם לא עלו על 3 מיליון שקלים בשנה, בממוצע, ב3 השנים הקלנדריות האחרונות, בסדר? גם צריך ככה לשים לב, פונה לעסקים קטנים, וחובת השקעה של הון עצמי מינימלי בשיעור של 10% מעלות הפרויקט. זאת אומרת, אם נגיד יזם הצליח לגייס מפילנטרופיה, אני לא יודע מאיפה, כספים נוספים, עדיין אנחנו רואים המינימום של השקעת הון עצמי זה 10%, גם הלוואה עצמית שאדם לוקח מהבנק נחשבת הון עצמי לצורך ההגשה בקול קורא הזה. בסדר? אם עכשיו יזם הלך, הגיש בקשה לבנק, בקשת הלוואה, בגובה של 10%, זה בסדר מבחינתנו. בתנאי הסף, בניקוד עצמו, ככל שההשתתפות העצמית של היזם גבוהה, עד 50%, ככה גם הניקוד עולה, וחשוב גם להכיר את זה. לבחינת סוגיית המגורים, מי יכול להגיש? אז אנחנו רואים ככה, היזם מתגורר לפחות 3 שנים, באחד מהיישובים המפורטים בהחלטת הממשלה, מספר 919 לפי החלופות, סוחר שמתגורר ביישוב 3 שנים, יכול להגיש, מתיישב, אדם שיש לו מה שנקרא בית, בעל זכויות במגרש למגורים או משק נחלה ועבר ועדת קבלה יכול להגיש, וגם בן יישוב שגר במושב ב3 השנים שסמוכות למועד ההגשה של הקול קורא יכול להגיש. ניתן דוגמה מתי לא, לדוגמה יש עכשיו בחור שגדל בגולן או מישהי שגדלה בגולן והיא עכשיו סטודנטית בתל אביב, והיא מאוד רוצה לחזור לגולן והיא מגישה את הקול קורא הזה, היא לא יכולה להגיש. אנחנו מדברים על מגורים של 3 שנים, בסמוך לתאריך הקובע, קרי, 10/3 זה התאריך, משם 3 שנים אחורה, צריך להוכיח חובת מגורים בגולן, וזה בהקשר הזה. מקרה אחד חריג, מדבר על יזם שרכש בית קבע, הכוונה עסקאות של יד שנייה, אם הייתה עסקת יד שנייה בגולן, אדם שגר בבית, אוקיי, הוא צריך להוכיח שהוא מתגורר עכשיו ביישוב בגולן, אבל מישהו רכש בית ביד שנייה ועכשיו הוא גר בגולן, לא נדרש להמתין 3 שנים, הוא יכול להגיש מיד את הקול קורא. אם יש כאן יזמים מרמת רם, שהוא יישוב חדש, יצא עכשיו החרגה ספציפית למה שנקרא יישובים חדשים, בגולן לפי מה שאני מכיר זה רק רמת טראמפ כרגע, והם לא נדרשים למגורים של 3 שנים, כלומר אם מישהו עבר לגור ברמת טראמפ, הוא באמת מתגורר, הוא לא צריך להוכיח 3 שנות מגורים, הוא יכול להגיש קול קורא של יזמות עסקית, במידה כל עוד הוא רשום במשרד הפנים על רמת טראמפ, נכון? ספציפית זה הנחיה ספציפית ליישובים חדשים, מתוך רצון באמת הבנה שאנשים מגיעים ליישובים האלו והם
טוב, אז כמו שאמרנו, יש לנו שתי סוגי בקשות, יש לנו שני מסלולים, יש לנו את מסלול הבינוי והתשתיות, ומסלול התמיכה וההצטיידות, ברכוש. טוב, עכשיו אנחנו ניכנס מה שנקרא לתנאי סף, אוקיי? אנחנו קודם כל ניגע בתנאי סף כלליים, ואחרי זה בתנאי סף שנוגעים לכל אחד מהסוגי הבקשות, לבינוי ולתמיכה בהצטיידות. אז כמו שאמרנו, לא ניתן להשלים את ההגשה של תנאי הסף, התאריך הוא 10/3 בשעה 2, זה התאריך הקובע להגשת הבקשות. עכשיו פספסתם מה שנקרא תנאי סף, רוצים להשלים, לא ניתן. בסדר? יש תנאי סף שחלים על כל סוגי הבקשות, ויש כאלה שהם ייחודיים לפי סוג הבקשה. אז תנאי סף כלליים, אז הבקשה תואמת את מטרות התמיכה, יעדים, הגדרות הנוהל, היזם עומד בדרישות מגורי יזם, נגענו מה זה אומר להיות מגורי יזם, 3 שנים, שכירות, בית מגורים, יד שנייה וכדומה. ההכנסות לא עלו על 3 מיליון ש"ח, גם על זה דיברנו ב3 השנים האחרונות, השקעה של הון עצמי מינימלי, היזם לא קיבל בעבר תמיכה מהחטיבה בסכום שעולה על 100,000 ש"ח, אוקיי? זאת אומרת, אני אתן דוגמה, אם יש פה יזמים שכבר קיבלו בעבר תמיכה בכל קורא יזמות עסקית, כל עוד לא קיבלו מעל 100,000 ש"ח תמיכה, יכולים להגיש עד לגובה תמיכה של 150,000 ש"ח. היה פה אתמול יזם, שבכל קורא הקודם קיבל 102,000 שקלים, מאוד מאוד רצה, ולצערנו אנחנו לא יכולים לאשר הגשה נוספת במקרים כאלה. אתה יודע, כמו שאמרתי, נדרש להגיש תוכנית עסקית, שנכתבת על ידי יועץ עסקי, אישור ניהול ספרים בתוקף, וצריך להוכיח שהמיזם באותם הסעיפים, אין כפל תמיכות מה שנקרא, בסדר? וצירוף הצעות מחיר לרכיבים לגביהם מבוקשת התמיכה, ניגע בזה בהמשך בדיוק. עכשיו אנחנו נוגעים בתנאי סף שהם ייחודיים לתחום הבנייה והתשתיות, אוקיי, הדברים שאמרתי קודם, כלליים מה שנקרא. אז כמובן צריך להוכיח שלמבקש התמיכה יש זיקה לקרקע, בסדר? אחת מאלו, בעלות, חכירה, שכירות ארוכת טווח לתקופה של 5 שנים, עכשיו בן אדם גר בגולן ורוצה פתאום, אני אומר דוגמה, להקים סטודיו, הוא סוחר, הוא צריך להביא אישור שכירות מהבעלים שיש לו, שהבעלים באמת יש לו את הרישיונות ואת הכל, ל5 שנים, בסדר? המיזם כמובן צריך להיות מופעל באחד היישובים, אי אפשר, יזם שגר בגולן לא יכול פתאום להחליט שבכל קורא הזה להגיש על מיזם שהוא מחוץ לאזורי הפעילות של החטיבה, ומבחינת תכנונית צריך לפחות תוכנית עם תכנון ראשוני, הגשת בקשה להיתר למוסדות התכנון, שיש בה כדי להעיד על התאמה לתוכנית מתאר בתוקף, זאת אומרת רעיונות בלבד, אנשים שיש להם מחשבות, הכל קורא הזה פחות מתאים, צריך לראות שיש פה פעולות תכנוניות, שנדרש לעשות כדי להגיש את הכל קורא הספציפי הזה, וחשוב לשים לב לזה. בדברים שקשורים לתמיכה בהצטיידות וברכוש, אז שוב, זה צריך להיות במרחב שהמקרקעין יהיו במרחב הפעולה של החטיבה, בסדר? ושהשירות עצמו הוא גם כן צריך להיות כזה שהוא במהותו, צריך להיות באזור שהוא בתחום הפעולה של החטיבה, ועבור תושבי מבקרי אזור זה. אוקיי, הגישו לנו בקשה, לא יודע, מהנדס שהוא בכלל עובד ברמה ארצית, הוא רוצה משרד בגולן עבור שירותים שהוא נותן לכל הארץ, אז יחסית בעייתי להגיש בכל קורא הזה, זה צריך להיות משהו שברור לנו שהוא משרת את תושבי אזור העדיפות, את תושבי הגולן בעדיפות, אז זה ככה חשוב גם לשים בהקשר הזה. יש מסמכים שהם נלווים, הם לא תנאי סף, אבל הם נלווים לבקשה, וצריך גם אותם להגיש, אז פרטי פתיחת מוטב, בקשה להעברת כספים באמצעות מסוף בנקאי, מכתב פנייה של היזם, טופס הגשה מקצועי, הכל מופיע באתר החטיבה, תכף נראה איפה, העתק מאישור רשויות המס, מעיד על מועד רישום המיזם, היזם, עותק אמרנו, עוסק מורשה, עוסק פטור, ניהול פנקסי חשבונות זה ניכוי מס, הסכם התקשרות, וצילום תעודת זהות של היזם, כל זה צריך גם כן לצרף כמסמכים נלווים לחטיבה, ואם הוועדה תרצה או יהיה לה שאלות, השגות, בקשות למסמכים נוספים, אז כמובן היא יכולה לבקש אותה מהיזם. אנה בטוחות? שטר חוב מצורף להסכם שמצורף בתוך הנוהל, אז שטר חוב כולם חייבים לחתום עליו ולהגיש את זה בשלב ההגשה. לגבי משכון, עושים משכון רק במקרה של רכבים,
וזה גם רק בשלב ביצוע. כרגע לא ממשכנים שום דבר, במידה ומישהו זכה ברכב, אז משכון זה יהיה כתנאי לתשלום בשלב הביצוע. שטר החוב מוגש ריק, נכון? שטר החוב הוא מוגש, ממלאים שם את כל הפרטים שלכם, שם יש חשבון בנק, מחתימים ערבים, מחתימים עורך דין לפי כל החתימות, לא ממלאים סכום בתוך שטר חוב כרגע, כי אתם עדיין לא יכולים לדעת, אתם יכולים לבקש תמיכה של 150, בסוף זכיתם ב-100, אין משמעות למלא כרגע סכום, במידה ומישהו זוכה, אז אנחנו מוסיפים את הסכום, זה מה שכתוב בתוך התנאים, שאנחנו ממלאים את זה בהמשך. יש להם דוגמה למשטר חוב, אנה? או שאתם... זה מופיע בתוך ההסכם, אפשר להיכנס ל-27 מעולה. הסכם, הדף האחרון בתוך ההסכם זה שטר חוב. מעולה, מעולה, יופי. אנה? כן, לגבי הצעות מחיר, אז הכל קורא דורש הצעת מחיר אחת במידה ועלות הרכיב, אני חוזרת לא עלות התוכנית, הרכיב זה עד 20,000 ש"ח, כלומר עכשיו ביקשתם הצטיידות, יש לכם שולחן כיסא, אז בעצם סביר להניח שזה עולה פחות מ-20,000 ש"ח, כל פריט, אז אתם מביאים הצעה אחת. במידה והרכיב זה בין 20 ל-100,000 ש"ח, אתם צריכים להביא שתי הצעות מחיר, במקרה של עלות מעל 100,000 ש"ח לרכיב, זה 3 הצעות. בדרך כלל איפה אנחנו פוגשים את השלוש הצעות, זה בדברים גדולים כמו בנייה, אתם הולכים עכשיו לבנות סטודיו, צימר, כל אחד והבנייה שהוא עושה, לרוב זה עולה סביר להניח יותר מ-100,000 ש"ח, אז במקרה כזה נדרש להביא 3 הצעות מחיר, שזה ברור, כי היו אנשים שחשבו שמספיק הצעה אחת, לא, צריך פה 3 הצעות מחיר. עכשיו, לגבי הצעות מחיר, הכל קורא, לא מחייב אתכם לבחור את ההצעה הזולה ביותר, יכול להיות שבחרתם, יש לכם, רציתם לרכוש פריט מסוים, ויש לכם 3 הצעות, אבל הפריט מספק מסוים הוא יותר יקר, הכי יקר נגיד משלושת הפריטים, משלושת ההצעות האחרות, אבל אתם רוצים את זה כי הוא יותר טוב, כי באתם ונימקתם. במידה ואתם בוחרים את ההצעה היקרה יותר, אתם צריכים לצרף מכתב הסבר נימוק למה בחרתם את ההצעה היותר יקרה מבין שלושת ההצעות לדוגמה שקיבלתם. אם לא צירפתם מכתב הסבר, הוועדה אוטומטית הולכת על ההצעה הזולה ביותר. אם כתבתם תוכנית על 300,000 ש"ח והבאתם נגיד הצעה לבנייה על 200, בסוף תגיד אני לוקחת את ההצעה הזולה 200, נותנת לך 100 ולא 150. חשוב מאוד במידה ובחרתם הצעה יותר יקרה ואתם רוצים שנתחשב בה, לצרף מכתב. לגבי ספק יחיד, יכול להיות מקרה של ספק יחיד, יש פריט שרק יש מישהו אחד כזה שמייצר את המשהו הזה ספציפי ואתם צריכים את זה, גם פה מצרפים הצעה אחת, למרות שאולי הכל קורה דורש 2 ו3 בהתאם למה שכתוב, אבל לדבר הזה יש רק ספק יחיד, גם לזה מצרפים מכתב נלווה, כי אחרת זה אי עמידה בתנאי סף ונופלים וחבל. אפשר להמשיך. תמשיכי, נהנה. חובת דיווח שנתית, אז בעצם כמו שנדב אמר בהתחלה, זה לא העיקר להגיש, אנחנו רוצים גם לראות שאתם מממשים, ויש חובת דיווח, היזמים צריכים לעמוד בחובת, הם צריכים להמשיך להתגורר בהתיישבות איפה שהם גרים, אז יש פה הגשת תמצית רישום, אנחנו נידרש בדיווח שנתי לראות שאתם אכן ממשיכים להתגורר, לא קיבלתם עכשיו מענק וברחתם לתל אביב. יש נספח שהוא נקרא נספח 9, הצהרה בדבר קיום המיזם, לא עכשיו קיבלתם מענק ומחר בבוקר מכרתם את זה למישהו אחר, יש פה תנאי בעצם למיזם הזה, אנחנו מצפים שהמיזם הזה יתקיים לפחות 2 אז זה הדברים שאנחנו נצטרך לראות, וזה דיווחים שאנחנו נצטרך לקבל, סקירת תמצית, מסמכים נוספים שאם במידה ונידרש, הדיווח הראשון יוגש עד 1/12/26 לפי הכל קורא, והשני עד 1/12/27. עוד רגע. שנייה. טוב, איפה מוצאים את כל המידע? אז אתם כותבים בגוגל החטיבה להתיישבות, בסדר? מגיעים לאתר החטיבה, ככה הוא נראה, זה האתר. אתם נכנסים,
לאזור שנקרא פרסומים, אתם רואים כאן, יש לשונית שנקראת פרסומים, קולות קוראים 26. רואים אותה? כאן, לוחצים. גוללים קצת, יש לנו כל מיני קולות קוראים שאנחנו מפעילים, זה כלל קולות הקוראים, ופה אתם מגיעים, יכולים לראות כאן, תמיכה בנושא יזמות עסקית לשנת 26, מתקציב 25, זה הקול קורא שלנו, עליו אנחנו מדברים. הנוהל, כל כפתור פה אתם רואים פותח לכם קובץ את הקבצים הרלוונטיים, נוהל התמיכה, רשימת התיוג, זה בעצם רשימה שבה אתם מסמנים לעצמכם שיש לכם את כל התפסים, זה פשוט איזשהו כלי שעוזר לכם לעקוב אחרי המילוי, ואז בעצם פה כל התפסים לפי הסדר, לפי הקול קורא, הכל נמצא כאן, רואים הכל קיים פה, נכנסים דבר דבר. אתה יכול לפתוח נספח 7, הסכם התקשרות, עופר שאל לגבי שטר חוב, אז אפשר לפתוח לראות. דף אחרון. רואים? עוד לא? ואנה, לגבי שטר חוב, או כל מסמך אחר, אז אני מתאר לעצמי שאתם מבקשים שהנוסח הזה ושהמסמך הספציפי הזה הוא זה שהוגש ולא נוסח אחר, נכון? בוודאי, כל מסמכים לפי מה שכתוב בנוהל ומה שכתוב. לא להגיש שטר חוב אחר של מישהו אחר. לא להמציא דברים שלא כתובים. בדיוק. בוודאי. והכל מוגש דרך המערכת, שזה הלינק שיש מתחת. הלינק נמצא גם בתוך האתר, ממש מתחת אני עומד עליה עכשיו, הנה אני לוחץ עליה, היא מובילה אותי בעצם למערכת ההגשות, בסדר? יפה. כאן, רואים? בסדר? עופר, ראיתם? כן, כן. על הכיפק. לגבי ההגשה. מספר 7. כן, מעולה, דף אחרון. מצוין, הנה שטר חוב. כמו שהוא מופיע. בסדר, הכל קיים, אבל צריך פה לעבוד מסודר ולראות שבאמת עומדים בכל הדגישות, בכל הדרישות. אז כמו שנדב אמר, ההגשה היא הגשה דרך gov.il, בקישור שיש לנו באתר. אנחנו ממליצים מאוד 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 בחום לשלוח לנו את הדברים לפני שאתם מעלים את זה לאתר לגov.il, כי יכול להיות שחשבתם ופספסתם ולא שמתם לב, וכבר היו דברים שאנשים שפספסו דף אחד, וזה בדיוק היו תנאי סף, ונפלו על הדבר הזה. אנחנו ממש ממליצים בחום, תשלחו לנו את החומרים שיש לכם, תשאלו שאלות, אנחנו נענה. שוב, כמובן מי שישלח ב10/3 בשעה 2, כנראה שכבר אנחנו לא נוכל לעזור ולהגיב, אבל אנחנו פה לעזרתכם, תשאלו, תשלחו, כדי שנבדוק ונדייק אתכם. רגע, אנה, תדייקי רגע, מה זה אומר שאפשר לשלוח לפני, איך שולחים? אפשר לשלוח, שולחים במייל, יש את המייל שלי באתר, יש את המייל של נדב, תכף נדב יכתוב את המייל שלו. אז אנחנו גם נפרסם את שני המיילים, זאת אומרת, מה זאת אומרת? לשלוח לנו סט מסמכים, אתם אומרים, לא לשלוח דרך המערכת, כי... לשלוח לדרך, ההגשה היא דרך מערכת. מה שישלח אליי זה יהיה, או לנדב, זה יהיה להתייעצות, כדי שאנחנו נעבור על החומרים, נראה אותם. זה לא הגשה, זה ממש לא מחליף את ההגשה, ומה ששלחתם אליי במהלך הדרך או לנדב, זה לא מסמכי הגשה, וזה לא יתפס לכם כמשהו שהוגש, זה לא יהיה המסמך שהגשת, וגד, שלחתי לאנה, זה לא נחשב, ההגשה היא דרך gov.il נקודה. אנחנו פה לעזרתכם, במידה ואתם רוצים שאנחנו נבדוק את זה לפני ונדייק. שלחתם מסמכים ואני אגיד לך, תקשיב, ההצעה הזאת, לא יודעת מה, חסר לך הצעה, מסמך מרשויות המס, זה לא יודעת, כאילו מלא דברים היו במהלך הדרך, ודייקנו אנשים, והיו מישהו ששלח לי, אני רוצה רק שיפוץ של משרד, אמרתי לו, אוקיי, איפה כל המסמכים ההנדסיים? מה, זה רק שיפוץ. שיפוץ זה פרויקט הנדסי, צריך לעמוד בכל תנאי סף של כל מה שכתוב הנדסי, ואז בן אדם בשנייה האחרונה מתחיל לשנות תוכנית, כאילו היו דברים אנשים שמשנייה להיפסל, בגלל שהם שלחו והתייעצו לפני, קיבלו מענק מאשר שהם היו נפסלים, אם היו רק מגישים ובלי לשאול ולהתייעץ. אנה, זה נכון שבסוף ההגשה יש איזה מספר של ההגשה, נכון? יש אישור? איך זה הולך? ב-gov.il הם מקבלים אישור למייל. זאת אומרת, אם לא קיבלו את האישור במייל? כל שלב מתקבל, כל שלב שמסיימים, כי יש שם שלבים, יש שלב שהוא כללי לכולם, שלב שהוא רק לבינוי, שלב שהוא זה,
כל שלב שמסיימים, מקבלים לג'ימייל, כאילו למייל שלהם, מקבלים מסמך אישור שזה יתקבל. זה זה ממש הוגש. אוטומטי מתוך המערכת. אמרנו יש 3 שלבים, 2 שלבים הם רלוונטיים לכולם, והשלב השלישי הוא למקרקעין, שלב שלישי. אז בכל סוף שלב, שלב א', שלב ב', שלב ג', הוא מקבל אישור. בסדר? זה כאילו 3 טפסים שונים לצורך העניין, אוקיי? כן. הם מתאחדים בסוף להגשה אחת. נכון. אוקיי? ועדיין אמרנו שאנחנו מאוד ממליצים לרכז הכל ולהגיש בפעם אחת. זה לא קובץ שאתה יכול להתחיל לעבוד עליו, לעצור באמצע ולצאת. ברגע שיצאת באמצע אתה מתחיל לפעול מההתחלה. ואם לא קיבלתם אישור, זה לא, לא האישור הוא רק של שלב. יכול להיות שתסיים שלב א', ואז כדי להתחיל שלב ב', אתה שוב תתחיל עכשיו מההתחלה, ואז תגיע לשלב ב'. אתה תקבל רק אישור של שלב א', אתה לא תקבל אישור של הכל, כי בעצם יצאת באמצע. או לא סיימת, אז לא תקבל מן הסתם שום אישור. עופר, נשמע קצת בעלי עסקים שרוצים לשאול אותנו, לפני שניכנס לצ'אט? יאללה. יאללה, כיף. אפשר לעבור על השאלות? אתם רוצים לראות פיזית? רוצים על הצ'אט? אפשר לשאול, ואנחנו רוצים להיכנס גם לצ'אט. אנחנו תוך כדי ככה נעבור. האם בני זוג יכולים, כן ליאור, האם בני זוג יכולים להגיש, אנה, במקביל, בני זוג? כל עוד זה, אם יש כל אחד יש לו את עוסק מורשה משלו, אז כל אחד יכול להגיש. יפה. אוקיי, אם ביקשתי בקשה ב-300,000 שקל וקיבלתי תמיכה ב-150,000 שקל, ויקחו לי מספר של סעיפים שהוא מעל ה-150,000 שקל, אני יכולה להחליט על מה אני בעצם... לא ייתנו לך יותר מ-150. אוקיי, לא, אני מבינה שלא ייתנו לי יותר מ-150, אבל בעצם, נגיד עכשיו הגשתי תוכנית של 300,000. ליאור, את תצטרכי להראות ביצוע של 300,000 שקל כדי לקבל את ה-150, בסדר? אני מבינה, ואז קיבלתי נגיד את ה-150, אבל ההקצאה שלי היא לסעיפים מסוימים לבחירת הוועדה, או שאני יכולה לבחור... את מראש מגישה תוכנית, אנחנו באים ושופטים תוכנית, את צריכה, אם את כותבת תוכנית עכשיו על 400,000 ש"ח, הוועדה בסוף יכולה לאשר לך את התקרה של 150, אבל את לא תהי ב-50% השתתפות. בסדר? עדיין אני אצטרך פה לראות חשבוניות של 400 כדי לתת לך את ה-150. את לא יכולה לבחור סעיפים, כי אז אחוז ההשתתפות שלך כבר לא יהיה 50%. הבנתי, אוקיי. לכן אנחנו ממליצים לא לקחת תוכניות גדולות, לא להגיש הצעת עכשיו תוכנית על 2 מיליון שקלים, שבתוכה 150 זה המענק, כי אז את צריכה להוכיח ביצוע של 2 מיליון שקלים כדי לקבל 150,000 שקל. כן, אם יש עכשיו מיזם שהוא משמעותי, אפשר לכתוב בתוכנית העסקית מה התוכנית, מה הרעיון הגדול, לרדת משם, ובסוף לקחת פרק מסוים מתוך, לחבר אותנו לתמונה, לקחת פרק מסוים בתוך התוכנית, ואותו להגיש בעצם, בגובה של 300,000 ש"ח. בסדר? אבל לא לקחת תוכניות שהן גדולות מדי, כי בסוף קשה לממש אותן אחר כך. אתה צריך להוציא המון כסף כדי לראות את הכסף מאיתנו, ולכן אנחנו ממליצים ממש להיצמד למתווה הזה של 300,000, כאילו עד 300,000 שקל תוכנית, כדי לקבל מענקים של 150. בסדר? נדב, נעים מאוד. נדב, נעים מאוד. היי, אנה, מה שלומך? אני מירב, מדיסנס. אני רק אגיד שהוועדה כן יכולה לאשר סעיפים מסוימים וסעיפים אחרים לא לאשר. אנחנו לא בוחרים איזה סעיפים, זה מה שהוועדה החליטה. אני חושבת שזו הייתה השאלה שלה. לא, אבל הוועדה בסוף, אם כל הסעיפים של הקשרים ועומדים בתנאי הנוהל, היא מאשרת את כל התוכנית. היא יכולה לפסול כן, אבל היא יכולה לאשר גם חלק. היא יכולה לאשר חלק, נכון? אבל שוב, הוועדה לא פוסלת סעיף סתם ככה, היא פוסלת סעיף כי הוא לא עומד בתנאי, כי הוא לא זה, כי משהו בו לא היה תקין. היא לא, אם התוכנית כולה, אם היא עכשיו הגישה תוכנית על 500,000 שקל, וכל הסעיפים פיקס, והכל עומד בתנאי סף, והכל עומד בתנאים של הנוהל, מאשרים את כל זה, ורק אחוז ההשתתפות שלנו יהיה נמוך יחסית, לא 50%, ואז לה יהיה יותר קשה לממש. יותר קשה, זה פשוט נדרש יותר. נעים מאוד, זה עמי מדבר. רציתי, כן, עוד שאלה. שלום. מרכז מבקרים לתחום החקלאות, תופס במקרה הזה? דוגמה. לבנות מרכז מבקרים של חממות הידרופוניות עם חנות. צריך. במשק, בתוך המשק, כן?
אנחנו צריכים להבין יותר פרטנית. זה מרכז מבקרים בסוף. אנחנו צריכים ממש מרכז לדבר מבקרים פרטנית על זה, תיירותי. בסדר? מה? צריכים להבין ממש את הסעיפים הפרטנית, יש לראות עד כמה זה מרכז מבקרים ועד כמה זה חקלאות. אם בסופו של דבר הרוב זה חקלאות, אז סביר להניח שזה לא, זה מרכז מבקרים, שלמעשה יש שם הדרכות וסיורים על נושא של חממות הידרופוניות. אבל כן, אבל על מה אתה רוצה לבקש תמיכה? תן דוגמה. על הבנייה של המרכז מבקרים. בסוף הבנייה שלך זה החקלאות. לא, זה המרכז המבקרים. כן, אבל אתה מגדל שם את מה שאתה מגדל. לא בתוך המרכז מבקרים. זאת אומרת, זה לחוד, זה אני לא... מה זה כולל חלק מהסיור? תסביר. מה זה כולל? לא, אני אומרת כאילו, סיור, אתה אומר, יש נגד מרכז מבקרים, אני באה, אני רואה את הגידול של כל ההידרופונים וכל הדברים. והדרכות וסיורים וחנות צריך לראות עד כמה זה מופרד ועד כמה זה באמת מדבר על תיירות חקלאית ולא חקלאות. אם בסופו של דבר זה יהיה כזה מאוד באמצע, זה מאוד גבולי ומאוד בעייתי. כי גם בהיתרים זה נחשב כמרכז מבקרים תיירותי, ככה זה נקרא. עמי, מה שאני מציע זה שתעשה שימוש במיילים וגם בפגישות הפיזיות, וגם אני מאמין שיועץ יוכל לכוון אותך איך להתאים את החלום שלך אל הקול קורא הזה. בסדר? יש לך עוד מספיק זמן, תכוון את זה כמו שצריך לפני הגשה. כי תיירות חקלאית כן, אבל ברגע שזה ירגיש יותר חקלאות מאשר תיירות, אז סביר להגיד שזה לא יהיה. כן, שים לב. צריך לדייק ממש. שחקלאות כאן היא פחות... צריך למצוא סעיפים כמה שיותר נקיים, עמי, זה הכוונה. אני אומר, זה לא חקלאות, אנחנו בונים חממה, אני לא בא לדבר סעיפים שכמה שיותר תיירותיים, עמי, זה הכוונה. זה יותר תיירותי ולא חקלאי. אני אומר, גם בתוך מרכז מבקרים, אני אתן דוגמה, מחירה של התוצרת, זה כבר נושק לעולמות יותר החקלאות. אז צריך למצוא בדיוק את הסעיפים, בדרך כלל זה פרויקט גדול להקים מרכז מבקרים, ואני חושב שאם זה מה שאתה עושה ומקים מרכז מבקרים, אז צריך למצוא בו את הסעיפים שהם ממש התיירותיים, זה ככה בהקשר הזה, אבל נשמח לשבת וממש לדייק את הדברים איתך ולהבין יותר לעומק. וגם אנחנו, עוד פעם, אנחנו בסוף הגורמים הממליצים, יש ועדה שהיא ועדת תמיכות, אז לקחת גם את זה בחשבון, אנחנו יכולים הרבה גם להמליץ על משהו, להבין שבסוף זה עולה לירושלים, ושם זה נדון, אז אנחנו באים לדייק כמה שיותר, כדי שאתם תהיו הכי מדויקים, ועדיין לא כל מה שאנחנו ממליצים מתקבל בהקשר הזה. בסדר? אוקיי, תודה רבה. תגידו, בהקשר של שטח חקלאי, אפשר לשאול לגבי שטח של קטיף עצמי? קטיף עצמי לא. כי זה פעילות שהיא תיירותי. כי זה חקלאות יותר. קטיף עצמי זה נישה בדרך כלל קטנה יחסית מחקלאות. שאלנו ספציפית את היועץ המשפטי, אמרו לנו קטיף עצמי לא. אולי אנה וגם נדב, תנסו רגע לקמץ להרבה חקלאים שיש פה, שהתיירות היא גם אחד מהנושאים שלהם, באיזה מקרים באופן כללי, כן הייתם, או כן החטיבה הייתה מאשרת כזה דבר. יש כזה דבר בכלל? כמו שאמרנו, תיירות חקלאית כן, חקלאות לא. לא, אני אומר, אבל... מה זה תיירות חקלאית? תגדירי. אם זה קטיף עצמי, שבאים אליהם כל סוף שבוע, זה תיירות. ונכון שהם קוטפים את הגידולים שלהם, איפה הקו זה שהוא תיירות יותר מאשר ראש החקלאות? שאלנו ספציפית היועץ המשפטי על קטיף עצמי, ונאמר לנו שזה לא ניתן. זה יותר נותן לכיוון של החקלאות מאשר לתיירות. אוקיי, ומה? נדב, יש לך דוגמה לתת? יש לכם דוגמה? אולי... מה נחשב תיירות חקלאית? כן, בוא נשמע. מה לגבי יקב או... רק שנייה. יקב כן. יקב כן. מבקרים שעושה יותר סדנאות נגיד, דברים מהסוג הזה, אז נראה לי שיותר. אם המהות שם זה בסוף למכור את התוצרת של החקלאות, אז זה יותר חקלאי, אבל אם זה ממש ברור שהמהות היא הסדנה, הפעילות, כאילו זה המוצר שם יותר, אז נראה לי שזה יותר תיירות חקלאית, בסדר? בדרך כלל מה שאני מכיר, שבאים לקטיף,
הכוונה זה בוא תכתוב ותקנה, או כאילו הרוב זה מוטה יותר למחירה של תוצרת חקלאית, נגיד ככה. ככה אני מבין את זה בצורה פשוטה. מה שאני מציע, כן. כאילו, בסדר? אם אני מנסה... מה שאני מציע, נדב... אבל אני אומר עוד פעם, הפנינו כמה שאלות פרטניות בנושאים האלה, ואם יש יזמים ובעלי עסקים בתחום הזה הספציפי, שמה שנקרא תיירות חקלאית, בגלל שאמרנו, זה סוגיה שמצד אחד הכל קורא מאפשר תיירות חקלאית, אבל זה עומד מאוד בממשק עם חקלאות, אז צריך ממש לדון במקרה הספציפי, ואנחנו פשוט נעביר את השאלות האלה אצלנו לגורמים המוסמכים, לייעוץ המשפטי ולמי שאחראי, וניתן תשובות פרטניות בהקשרים האלה. זה גם שאני באמת מציע, זה שמי שיש לו איזה נקודה, זה שישלח מייל, קודם כל כדי לראות אם זה עובר את תנאי הסף, ואם לא, אז לא. רישיון עסק למיזם צריך, יש פה מישהו שכתב, האם יש חובה לרישיון עסק בשביל לגשת? לפי הדרישות של הדין, אם הדין דורש רישיון עסק אז צריך. האם אתם אבל... אנחנו מקבלים בסוף את כל התוכניות, אנחנו עוברים עליהם ובודקים אם מישהו מחויב ברישיון עסק ולא יגיש רישיון עסק, אז זה לא... הוא חייב להגיש, מישהו שמחויב, הוא אמור לדעת שהוא מחויב ברישיון עסק, והוא אמור להגיש רישיון עסק. בכל קורא, בסעיף מימוש התמיכה, יש סעיף שכתוב שהיזם מתחייב תוך 2 להשלים רישיון עסק. גם מי שאין לו יכול להגיש, אבל תוך 2 הוא חייב להשלים את רישיון עסק, כלומר, זה יהיה כתנאי למימוש. אבל אני מניחה שכל מי שמחויב בחוק ברישיון עסק, הוא אמור לדעת שהוא מחויב. לגבי הרחבה של מיזם קיים, זאת אומרת, איך זה הולך בעצם? זאת אומרת, אם נגיד יש מישהו שבנה כבר איזה משהו, ועכשיו רוצה רגע למנף אותו לעוד משהו. אין בעיה, כל עוד לא עומד בתנאי סף, לא קיבל מאיתנו עד מעל 100,000 ש"ח, כאילו כל התנאי סף שעברנו עליהם, אין בעיה להרחיב את העסק הקיים. אני יכולה לשאול גם שאלה? הנה, הגענו בדיוק לשאלה של האחורים, בבקשה. כן. אני בונה בית, ובבית אני בונה סטודיו עם כניסה נפרדת. האם אני במסלול של לבקש מהקבלן לחשב לי ספציפית את העלות בנייה של הסטודיו, או שאני במסלול של הציוד לסטודיו? את יכולה לבקש, יש לך כניסה נפרדת? זה כניסה נפרדת, זה סטודיו, יש סדנאות בתוך הסטודיו, ויש לי עסק קיים כבר, זה הרחבה שלו. אוקיי. את יכולה לבקש את בנייה, את יכולה לבקש את הצטיידות, מה שנוח לך. אני מניחה שבנייה זה יותר כסף, לכן אני... אם את מבקשת על בנייה, את צריכה לעמוד בכל התנאי סף של הבנייה, להגיש הצעות מחיר, אבל 3 הצעות מחיר, לא הצעה אחת. אבל אם יש לי קבלן שבונה את כל הבית, אני צריכה... מבינה, אבל הכל קורא מחייב אותך ב3 הצעות מחיר. נגיד שבדרך כלל אנחנו מאשרים עסקים שנפרדים מהבית עצמו, בסדר? שהוא לא מחובר לבית, אפילו שזה כניסה נפרדת? כן. אז אם זה במקרה הזה ללכת למסלול של הציוד? הוא לא חולק שטח משותף עם הבית. אז במקרה כזה ללכת על הצד של הציוד, כלומר מחשבים, הדפסות, כל הדברים האלה שאני צריכה? אני מנסה להבין כאילו מה... את יכולה לבקש... תביא 3 הצעות, יותר פשוט. רגע, אם... לא, אבל עכשיו נדב אמר שלא נוטים לאשר. אמרתי אפשר, אמרתי שמה שאני מבין יותר, בדרך כלל אנחנו מתייחסים יותר לדברים שנפרדים. בדרך כלל העסקים הם נפרדים מהבית, ולא כך אוהבים שיש קיר משותף, שפתאום הקיר הזה, החדר הזה הופך להיות חלק מהבית, לא כל כך זה, אבל שוב, זה לא פסול, לא על זה ייפסל הכל המיזם שלך. לגבי השלוש הצעות... את יכולה להגיש אותו, זה מה שאנה אומרת לך, את יכולה להגיש אותו, בסדר, להגיש תוכנית עסקית טובה, להראות שבאמת יש פה פעילות עסקית משמעותית בבית. ויש לך היתר בנייה? מגישה, ואם את הולכת על מסלול של בינוי, אז כמו שאמרנו, זה דורש 3 הצעות מחיר. לגבי 3 הצעות מחיר, אתם בוחרים את ההצעה, או ש... אנחנו, אם מחויבת להגיש 3 הצעות מחיר, היא יכולה בתוך המכתב הנלווה, זה מה שאמרתי לך, מכתב נלווה, לכתוב שהיא מעדיפה את הקבלן הספציפי הזה, כי הוא כבר בונה לבית והוא כבר נמצא לה בשטח, אבל עדיין כל קורא מחייב 3 הצעות, וחייבים להגיד אותם, וזה תנאי סף.
אבל היא יכולה לציין אם יש לה משהו מסוים, סיבה ספציפית, היא יכולה להדגיש אותה. בדיוק, לנמק את זה במכתב נלווה. דוגמה. אחרת אנחנו נלך על הצעה זולה, אולי יש קבלן אחר שיביא לך הצעה זולה. חשוב. השאלה עכשיו הבאה, מי נחשב כיועץ? באו לי הרבה אנשים ופשוט אמרו לי, ואני רואה חשבון, למה אני צריך יועץ? אז מי מוגדר יועץ? כי אני כבר יכול לדעת, שואלים אותנו הרבה להמליץ על יועצים. יש חותמת ליועץ, יש איזה קורס ליועץ, מי נחשב עבור יועץ כדי שאנשים ייקחו את הבן אדם הנכון, כאילו גם מבחינתכם? אז אנחנו לא קובעים מי נחשב כיועץ, אנחנו רואים את זה פה, אנחנו בוחנים את התוכנית בצורה מהותית. רואים שהתוכנית עסקית היא טובה, היא עוברת עיניים מקצועיות שמסתכלות על התוכנית, וזה הקריטריון שאנחנו בוחנים. אנחנו לא יכולים להמליץ על יועצים, אתה יודע, אנחנו לא יכולים לתת, אנחנו אסור לנו לעשות את זה כאנשי החטיבה להתיישבות, אפשר גם להבין את הסיבות, בסוף כל יועץ ופרנסתו ועבודתו, וזה לא נכון לנו להמליץ על יועצים ספציפיים, אבל מה שחשוב לראות שזה יועץ שגם מכיר את הכל קורא, יודע את הניואנסים שיש בו, מנוסה, שכל אחד... בסוף אנחנו הולכים וכן שופטים את איכות העבודה של היועץ עסקי כתב, מישהו שהעבודה שלו תהיה ברמה... כן, נמוכה יותר, הוא יקבל ניקוד יותר. אבל אם יש איזה אדם כזה או אחר, זה שהוא רואה את עצמו בתור זה שיש לו תוכנית עסקית טובה, האם בתוך התוכנית יש איזה נספח שבו... יש בתוך הכל קורא נספח 4, יש מה נדרש שיופיע בתוכנית עסקית, יש ממש בתוך הכל קורא נספח כזה שהוא מגדיר מה אנחנו מצפים לראות בתוך התוכנית העסקית. אם יהיו דברים שלא יופיעו, יהיו חלקיים, אז מן הסתם כל זה יוריד מהניקוד. ומופיע שם גם שם היועץ. האם יכול לקרות מצב שנרים טלפון ליועץ ונשאל אותו על איזה נתונים הסתמכת, או נבקש לדבר גם איתו, אם הוועדה תחשוב שכן, כן, אנחנו בתנאי הסף לא דורשים איזושהי הסמכה, איזושהי תעודה, איזשהו משהו, אנחנו אומרים אבל התוכנית צריכה להיות תוכנית טובה, בסדר? זה העיקרון שעומד מאחוריה, והיא נבחנת, היא נבדקת, ויש לה משקל גדול בתנאי הסף. אוקיי, אני אעבור על זה רק שתראו גם, כן, כבר אפשר לראות, גם כל אחד יכול לעשות בעצמו סימולציה, שלחו לי אפילו מחשבון, כבר גם זה יש לנו היום, מחשבון שעושה סימולציות על סיכויי הזכייה, מה שנקרא במענק החטיבה להתיישבות, אבל אם אתם יודעים, זה הנוהל עצמו, אז בסעיף 8 אפשר לראות פה את אמות המידה, אוקיי? 45 נקודות מתוך תנאי הסף, זה מה שנקרא תנאים קשיחים, הם לא תלויים, אין לכם יכולת להשפיע עליהם, זה איפה אתם גרים, אוקיי, דירוג המדד החברתי-כלכלי של היישוב, אתם רואים, זה לא מה שאפשר להשפיע עליו, זה נתון. מיקום המיזם לפי מדד פריפריאליות, גם, זה תנאים קשיחים. גודל היישוב, אוקיי? מיקום, האם מדובר על, בגולן זה בעיקר סמוכי גבול, מה שנקרא חלקם הגדול, אולי קצת גם צמודי גדר, כן, יש גם צמודי גדר. זה קריטריונים קשיחים, ואז מגיעים למדדים יותר, נקרא להם, שהם קשורים לתוכנית עצמה, אוקיי? שיעור ההון העצמי, החזר ההשקעה, תוך כמה זמן. איפה אתם יכולים להשפיע, זה בדיוק המקומות שאתם יכולים להיות, זה תראו שפה אתם במקסימום שאתם יכולים להיות. אם זה כתוב הון עצמי 50%, שזה מעניק לכם את המדד, יש מצב שאתה עולה קצת יותר למעלה? עוד קצת? מעולה. הון עצמי עם 50% ומעלה זה מעניק את מירב הנקודות, מיזם, החזר השקעה, העסקה של עובדים, תראו שאתם פה במקסימום שאתם יכולים להיות, ככל שתהיו יותר גבוהים בניקוד הזה, הניקוד שלכם יהיה יותר גדול. ואז הסיכוי שלכם לזכות יהיה הרבה יותר גדול. ו-30% זה על איכות התוכנית, זה לא מעט נקודות, זה הרבה נקודות. נגיד שבפעם הקודמת, פחות או יותר העסקים הזוכים קיבלו ציון החל מ-73, זה היה העסקים שזכו, אוקיי? אז כל אחד גם יכול להיכנס לתוכנית ולעשות בעצמו את החשבון, לשאול את עצמו, האם העסק שלי הוא עסק שהוא יעסיק או לא יעסיק, ולגזור את המשמעות פחות או יותר, גם להבין איפה אני גר וכן הלאה, ולראות פחות או יותר לדעת להעריך את סיכויי הזכייה, אנחנו לא רוצים גם שאנשים מה שנקרא יתרחו הרבה בערב שבת, בסוף לא יוכלו, וכמו שאמרנו, זה כל קורא שצובר תאוצה משנה לשנה, בטח בשנים האלה, שהרבה עסקים שמעוניינים להגיש, והחשיפה היא די גדולה, אז צריך לעשות פשוט, באמת, זה שיקול אישי של כל מיזם, בהחלטה שלו אם לגשת או לא, אבל בסך כל הנתונים נגישים בהקשרים האלה.
אני רוצה רק לתת איזה דגש לגבי מה הלאה. אז באמת, יש פה שתי דרכים, אחת זה המייל, זה שגם אני אפיץ את זה גם על הקבוצה וגם זה פה רשום בצ'אט, ואם תרצו למשהו יותר פרונטלי, אנחנו נקיים שני מפגשים, אחד בוואסט, ואחד באב אנחנו בכל מקרה נפרסם תאריך ראשון, כן, כן. בסדר? כן, כן. ניקח תאריך, נראה את הביקושים. אנחנו נפרסם את זה אחד בוואסט, אחד בבני יהודה, לפי הצורך. לגבי היועצים, אנחנו פרסמנו איזה סוג של קול קורא, ביום ראשון אנחנו נשלח את רשימת היועצים וזה שנרשמו, וכמובן אתם יכולים לקחת כל יועץ. לכן נדב, יש איזו רשימה של יועצים שאתם עבדתם? לא. ואתם לא ממליצים כמובן, זהו, זה אחד. שאלו אותי שאלה לגבי קצרין, האם הם יכולים גם להגיש? לא, זה לא יכולה להגיש. לא כפרי. מג'דל אל-שמס, הדרוזים, אוקיי, בסדר, לא יכולים להגיש. רק מי שהחטיבה פועלת שם, אנחנו לא עובדים, לא פועלים לא בקצרין ולא במג'דל שם. בסדר, מישהו שאל אם הוא גר כל חייו כאן, אבל הוא לא גר פה, אבל העסק רשום כן בגולן. האם הוא יכול כאילו כן להגיד? התנאים חייבים להתקיים, גם מגורי יזם וגם המיקום של המיזם עצמו. אם אחד התנאים לא מתקיים, לא עומד בתנאי סף. אוקיי, חברים, מי שנשאר, אתם רוצים כאילו גם לעלות רגע? מישהו פה רוצה? אם לא, אני אמשיך עם השאלות. כן, בבקשה. רגע. מירב, לא שומעים אותך? את מקוטעת. את מקוטעת. אם העסק בסדר. לא שמענו, מירב, לא שמענו. כן, שומעים אותי? כן. כן. אמרתי שאם העסק באזור תעשייה קצרין, אז זה תקין, אולי חשוב להגיד את זה. כי האזור תעשייה קצרין הוא משותף במועצה אזורית גולן, אם זה עדיין, זה היה ככה בעבר, אם זה עדיין ככה. אני לא יודע שאזור תעשייה של... זה היה ככה בעבר, יש לנו כמה זכיות באזור תעשייה. בעבר אמרו שזה משותף, אם הוא עדיין משותף סטטוטורית, אני לא יודעת מה המעמד שלו היום, אם זה עדיין משותף, אז זה בסדר. אם יש עסק כזה גם לבדוק. שאלה, אני יכול לדייק את זה? אנחנו נשמח לשאול, אין בעיה. זה חשוב, כן. זה מאוד חשוב. אנחנו נשאל ספציפית, רק תנו לנו את המעמד שלו, בסדר? ונבדוק. כי אני לא מכיר שהוא משותף אל מועצה אזורית גולן, אבל אם כן, אז זה חדשה מאוד גדולה עבורי גם. יש לי גם שאלה, במידה והיזם גר לצורך העניין בהתיישבות הכפרית בעמק החולה, ואז הוא עבר איזה יישוב? בשדה נחמיה. מעולה. ואז הוא עבר אין בעיה לצבור ותק, הוא צריך אבל להראות לנו את הוותק מגורים. הוא מראה לנו שהוא גר, מביא לנו אישור תושב שהוא גר בשנה ככה לשקל שנה ככה בשדה נחמיה, וכרגע הוא גר בגולן, אבל אנחנו חייבים לראות את הוותק מגורים, גם אם זה בשני יישובים, זה גם בסדר. מעולה, אחלה, תודה. שואלים פה לגבי הלוואות. לגבי מה? והלוואות. הלוואה, כן, הון עצמי. אוקיי, אז הלוואה נחשבת, והאם מישהו שלקחה הלוואה בקרן אחרת, אין הבדל, נכון? זאת אומרת, זה הון עצמי. נראה לי שלא. מישהי שאלה, במידה ואני עוסקת באימון וייעוץ עסקי, האם היא יכולה לכתוב בעצמה את המיזם שלה? ההנחיה שקיבלנו, אין אסיר מתיר עצמו בבית האסורים, הוא צריך להישען על יועץ עסקי מקצועי, בסדר? זה התפיסה שיש פה. אבל רגע, אם בעל העסק הוא יועץ עסקי. שיפנה בשאלה ספציפית, אנחנו נבדוק לגביו ספציפית. בוא נראה, יקב אמרת שכן, נכון? אנה, נכון? כן, במכתב הבהרה שיצא חידוד של זה, יקב היה כתוב שכן. למרות שזה מוזר קצת, בגלל שיקב הוא חקלאי והוא מוכיח את יקב המרכז מבקרים של היקב, לא יקב. אבל מרכז מבקרים, לא מפעל הייצור של יקב. אז זה חשוב גם לעמי. לעמי. אנה התכוונה מקום שבו עושים טעימות יין, מה שנקרא, אוקיי, סדנאות וטעימות יין, אז התשובה הייתה כן. מקום שהוא עכשיו ייצור, פעילות ייצור של יין, לא, אוקיי? אם עכשיו אתה רוצה לקנות ציוד לייצור היין, פרסים וכדומה, התשובה היא לא, אוקיי?
או לבנות מבנה שהוא מבנה ייצור. בסדר, יש שאלות מהקהל משהו? היי, אני שאלתי שאלה בצ'אט, אבל לא קיבלתי עליה תשובה. בבקשה. אני אשמח להעלות את השאלה. אני הקמתי עסק ככה בשנה האחרונה, ורציתי לדעת אם יש אפשרות בעצם להגיש את הבקשה למענק עבור הוצאות רטרו, על המבנה שהקמתי, על הציוד שרכשתי. אחד השקפים שהיה זה שאין הוצאות רטרואקטיביות, אין הכרה בהוצאות רטרואקטיביות. וגם נגענו שהתאריך הקובע לעניין ההוצאות זה לא מועד ההגשה של הטפסים או כל דבר כזה או אחר, אלא המועד הקובע זה התשובה של ועדת התמיכות, ואמרנו זה לא יהיה... אם ועדת התמיכות תתכנס מתישהו ביולי, זה בעצם יהיה התאריך הקובע, ממנו והלאה, לא שום דבר לא רטרו. אז מה זה אומר בעצם? שאת כל ההצעות מחיר שאני מקבלת, הן צריכות להיות רק מהתאריך הקובע ואילך? איך אני מגישה את ההצעות מחיר לפני? או שלא הבנתי אותך? הצעות מחיר, את הולכת ומבקשת הצעות מחיר, אבל את לא מבצעת, את לא הולכת ורוכשת פריטים. לא, אני יודעת, אבל אם ההצעות מחיר קיבלתי אותם לפני שנתיים, איך בעצם יש אפשרות להוכיח? זה הפרויקט שביצעת? כן. אז פרויקט שביצעת לא ניתן להגיש בקול קורא. כל מה שביצעת לא קורה. זה פעולות חדשות, בסדר? הבנתי, תודה. שאלו אותי כאן בפרטי וגם לא פרטי, מישהו שעוסק בפרסום ממומן, האם זה מיזם שיכול גם לקבל סיוע מבחינת הקול קורא? זאת אומרת, זה עסק... אנחנו נבדוק. אני אתן דוגמה שכן שאלו אותנו למשל, אם יש מישהו שמקים משרד, הוא לא יודע מי יעבוד בו, ופתאום שכר מישהו שעוסק בייעוץ בקידום ממומן, אז המשרד עצמו שהוא הקים אותו איזשהו האב עסקי, אז זה היה בסדר, אבל לגבי עסק של קידום ממומן, אני אבדוק את הקריטריון שלו. על מה הוא רוצה לבקש? מה הוא רוצה לעשות גם. אני חושב שהעסק שלו זה בעצם הפרסום הממומן. על מה הוא רוצה לבקש תמיכה? רק ככה שאלו אותי, לא זה, אני לא אתעמק בזה יותר. שאלו אותי האם יש בעלות להגיש את הבקשה, חוץ מנתן להצביע עבור היועץ העסקי. הייעוץ לרוב זה עניין שיכול לעלות. האם, וגם שאלו אותי האם יש מינימום או מקסימום מבחינת הייעוץ. וגם לא ניתן כהוצאה למענק, זאת אומרת אם עכשיו בן אדם רוצה לקחת את עלות הייעוץ ולהגיד אני לקחתי יועץ, בעלות של X כספים תקזזו את זה מהעלות של המענק, לא ניתן, זה חלק מהריסקי, מהעלות ההגשה. ואם אני לא שאתם לא מתערבים מי היועץ, גם אתם לא מתערבים מה העלות של זה. לא. בסדר גמור. מדובר, פה מישהו שואל אותי, אם זה מיזם זה שאני רוצה להקים במגרש הביתי שלי, ואין לי היתר בנייה עדיין. אפשרי? להקים מה? לא כתב לי. אוקיי. זאת אומרת... קודם כל צריך להבין האם מותר לו במגרש שלו לבנות את מה שהוא רוצה לבנות. אם במגרש שלו מבחינת טאבע וכל הדברים הסטטוטוריים מותר לו לבנות את הצימר, וזה סבבה, אז זה בסדר. עכשיו, הכל קורא כותב שנדרש להגיש היתר או בקשה להיתר, לכל הפחות חייבת להיות בקשה להיתר, אי אפשר לא להגיש כלום, אי אפשר להגיד אני מתי שהוא יגיש בקשה להיתר עוד 2-3, זה לא תופס, חייבת להיות לפחות בקשה להיתר. עכשיו אבל לגבי המגרש צריך להבין, גם יכול להיות שמישהו עכשיו רוצה לעשות שם, לא יודעת מה, משהו שמבחינה רישוי עסקים במועצה, אסור לו לעשות את זה. אז גם זה חשוב להבין, כי גם כל קורא מחייב וכותב לנו שאנחנו חייב, שאין חסם משום סוג, כמו סטטוטורי משפטי, אז שיבדקו קודם כל שמותר להם לעשות את מה שהם רוצים במגרש שלהם, זה לא רק כאילו אני רוצה לעשות במגרש שלי, לא כל אחד לא יכול לעשות במגרש שלו מה שבא לו, בגדול. שאלו אותי פה, אני מעוניין להקים חוות לגידול פטריות. מה? חקלאי. רגע, והוא רוצה למכור את התוצרת של הפטריות, מה ההבדל בין זה לבין יקב? אז ענינו שלא מדובר על יקב שהוא ייצור, אמרנו שזה מרכז מבקרים, בסדר?
הבנתי, ואם הוא רוצה לעשות גם מרכז מבקרים על הפטריות? בסדר? מה? ואם זה מרכז מבקרים על הפטריות, אז בוא נסכים זה שהוא ישלח לכם מייל, ואתם תפקו אותה לארגונים האחרונים. יש לי עוד איזו שאלה פה, אני חושב שיש לאחרונה, האם מיזם להקמת... צריך להיות מרכז רווח מאוד ברור בעסק, בסדר? שזה תיירותי, זה הכוונה, ממש עסק שעומד סטנד אלון בפני עצמו, אוקיי? שהאירוע הזה שנקרא תיירות חקלאית הוא סטנד אלון. אם זה עכשיו פעילות שהיא תומכת בסוף את המאמץ העיקרי שזה החקלאות, לא נוכל, יהיה קשה להגיש את זה בקול קורא הזה. אוקיי, ועוד שאלה אחרונה, אני רוצה להקים מיזם של משרדים לתעסוקה או פנאי, או תעסוקה או פנאי, אז השאלה, ואיך מתייחסים לזה? אם זה רק, למשל כאילו רק משרדים, אפשר, בסדר. יש למישהו, רגע בוא נראה, יש פה עוד בזה, ואיך עובד, והמימוש, אם זכיתי, אבל לא מימשתי, ככה שואלים פה, איך עובד המימוש, אם לא זכית, כאילו, ואם זכית ולא מימשת, אז אפשר להפיק את זה ל... 31 בדצמבר 26, עד אליו צריך לממש, אנחנו מניחים, נכון. אבל לא יכולים להתחייב, אנחנו מניחים שוועדת התמיכות תיתן תקופת ארכה, עכשיו היינו בתקופת מלחמה שהוועדה הייתה יותר, נקרא לזה קצת יותר סלחנית, ונתנה לאנשים קצת יותר זמן לממש, אבל בסופו של דבר, עסק שלא יעמוד ביעדי המימוש הסבירים, מה שנקרא, אז יאבד את המענק פשוט, זה מה שיקרה, בסדר? שאלו פה לגבי הרשימה של היישובים, יש באתר שלכם את כל הרשימה? אמרנו, החלטה 919 היא החלטה הקובעת, נסתכל בתוכה, בסדר? אוקיי, אבל כל הגולן... כל הגולן נמצא כל המועצות האזוריות כל יישובי המועצות האזוריות נמצאים. כל היישובים של המועצות האזוריות שאנחנו עובדים איתם, שזה גולן, גליל עליון, מבואות חלמון וכו'. עוד שאלה אחת אחרונה לפחות פה מה שאני רואה, ועד מתי צריך לבצע, ואם יש אישור? אם יש אישור, אמרנו כרגע מופיע באתר של החטיבה, שתאריך הביצוע הוא עד ה-31 לדצמבר 26, זה מה שמופיע כרגע. הניסיון, אנחנו לא יכולים להתחייב על זה, בסוף החלטה של ועדת תמיכות, זה שבגלל שאנחנו מעריכים שרק בקיץ יקבלו את התשובות, סביר להניח שיתנו הערכה לעוד תקופה מעבר ל-31 בדצמבר 26, אבל שוב, זה החלטה של ועדת תמיכות, ואנחנו מעריכים שזה יינתן, אבל אנחנו לא יכולים... זאת אומרת, אם מישהו הגיש הצעה לעשות צימר, אז הרי לא הגיוני זה שהוא יבנה את הצימר תוך איזה 4-5 חודשים. סביר להניח שלא, אנחנו שוב בניסיון עבר מניחים שכנראה שיאריכו את תקופה נוספת, בטח לעוד עד 31 לדצמבר 27, שוב אנחנו לא יודעים לומר. ועדת תמיכות היא זאת שמחליטה, זה הגוף היחידי שיכול להחליט, אבל אנחנו משערים מתוך ניסיון עבר שסביר להניח שיאריכו. ועוד שאלה פה שאלו אותי לגבי צימר, שזה אחד הדברים הכי... בצימר אפשר כנראה ללכת על שני המסלולים, אחד על הנכס ואחד על הציוד, נכון? אפשר גם לשלב ביניהם, זה גם אפשר. עכשיו בקליניקה, שהוא בנה קליניקה משרדית, שהוא בגולן, וגם קנה ציוד, בסדר? לפעילות שלו, הוא אדם מטפל, הוא קנה גם ציוד לטיפול, או דברים כאלה ואחרים. אפשר לשלב בהצעה גם רכיבים שקשורים להצטיידות, וגם רכיבים שקשורים לבינוי, זה לא או-או, בסדר? יפה, אז בעצם אפשר לעשות בעצם שילוב של שני המסלולים, ועד 150,000 שקל. אוקיי. מישהו שאלה פה, מישהו שאל, והקמה של משרד, אפשר? נכון? אמרנו שאפשר, צריך להסתכל, כמו שאמרנו, אפשר, צריך להסתכל על הניקוד, שכל אחד יעשה את החישוב שלו בעצמו, היו פה צימרים שזפרו בעבר בגולן, באמת השאלה היא לראות ולהסתכל, האם זה מעודד פעילות כלכלית, האם יש לו פוטנציאל להעסקה, כל אחד יסתכל על העסק שלו, הוא צריך להניח שהוועדה תשאל את אותם השאלות, מה שנקרא, ותבחן את התוכנית שלו באותם משקפיים. אם מדובר בתוכנית טובה, ושוב, זה תחרותי, זה פה הנקודה, וזה חשוב להבין, זה תחרותי לא רק ברמה של הצפון, תחרותי ברמה ארצית, עסקים מהנגב, ועסקים מיהודה ושומרון, ועסקים מהגולן, כולם יכולים להגיש את הקול קורא הזה, ובסוף העסק הוא נבחן בפרמטרים
אל מול כלל העסקים, זה אפילו לא החלטה של מרחב צפון לפי תקציב מסוים, במקרה זה יצא פלוס מינוס אותו תקציב, אבל זה לא מחייב, זה כל עסק לעצמו. שאלו אותי איפה אפשר לראות את הניקוד, זה של כל זה, נכון? זה... לא? הנה אני מראה שוב, אני עכשיו בתוך הנוהל, סעיף 8 בנוהל, יש את אמות המידה. אמות מידה לקביעת סכום הניקוד, אפשר להיכנס ולראות, בסדר? יפה, ואני אגיד גם, זה שהסיבה זה שמאלצים אתכם במחאות לקחת יועץ, זה שהוא ממקסם את הסיכויים שלכם, בגלל שיש המון פניות בטח, נכון נדב ואנה? כן. אוקיי, אז... אפשר לראות גם מה היה בשנה שעברה, ב-22, 240 עסקים הגישו, קיבלו רק 140, 100 הגישו, ערכו, השקיעו, שילמו ליועץ עסקי, הלכו לעשות הצעות מחיר, רצו, ובסוף לא קיבלו, כי בסוף התקציב הוא מוגבל, וצריך להיות איך אתם ממקסימים, ומגישים בניקוד המקסימלי ביותר. אז בעצם צריכים פה שני חלקים, שהמיזם יעמוד על תנאי הסף, ושתיים זה שקבל את הניקוד המקסימלי שיש. נכון, בעיקר ההשפעה היא שוב, היא באיכות התוכנית. זה עיקר, עכשיו זה המקום להשפיע. איכות, העסקה, החזר השקעות, ממש הסעיפים שיש 55 נקודות שיש לכם שם את ההשפעה שלכם עליהם, אז תנו שם את הפוש. שאלו אותי עוד אחת, מישהו על צימר, היא אמרה, יש הבדל בין מי שמבקש צימר, לעומת מי שיש לו מיזם עם עובדים, עם תיירות, הוא יקבל יותר ניקוד מאשר הצימר? בסוף מוגשת תוכנית עסקית, ובתוכנית עסקית נכתב כמה מועסקים הוא עתיד להשיג. אם בצימר הוא הולך להשיג 0 או לא להשיג בכלל, אז הוא יקבל ניקוד נמוך. מישהו שהולך להשיג עכשיו 5 עובדים, אז הוא יקבל ניקוד יותר גבוה. שוב, זה דברים של העסקה, לא כי המיזם זה או אחר. כן, יש גם ניקוד על ייחודיות המיזם, זה גם מופיע. יש 10 נקודות על מיזמים ייחודיים, אוקיי? נכון. צימר סביר להניח שהוא לא יקבל ניקוד מבחינת ייחודיות. ייחודי, אז הוא מופיע. יש גם ניקוד על תושב חדש ביישובים, גם זה יש ניקוד תוספתי, או על בן יישוב, גם על זה יש ניקוד תוספתי. אפשר להסתכל, הכל מופיע, זה כתוב, ובאמת אפשר לעשות את החישוב ולהעריך את סיכויי הזכייה. שאלו אותי... אבל אמרתי שבכל קורא הקודם זה היה באזור ה-73-74 נקודות, שם התחילו לזכות, אז שואלים אותי פה שאלות, בסדר? שאלו אותי פה עוד שאלה, האם למי שעשה מילואים בשנתיים האחרונות, האם יש איזה תיעדוף, ניקוד או משהו? בכל קורא הזה לא. לא. בסדר? אני אשמח גם לעוד שאלה. נגיד עכשיו יש לי מיזם, שהמיזם בנוי בהשקעה שלי 50% מדברים שאתם כן מתקצבים, ו50% מדברים שהם לא מתקצבים. למשל יקב, אז אני מגישה 150,000 שקל, 300,000 שקל, 150,000 שקל בנייה של מרכז מבקרים, ועוד 150 שקל השקעה אישית שלי בציוד. זה כן יהיה חשב, אי אפשר בעצם... בסוף אני צריכה, כשאני באה לשלם לך, אני צריכה לשלם רק בגין הדברים שאנחנו מכירים בהם. דברים שאני לא מכירה, אני לא יכולה להשתתף, אני לא יכולה לקחת את החשבונית הזאת ולתת לה את ההחזר. בסדר? בסופו של דבר, אני מקבלת חשבונית על בנייה, נגיד 100,000 שקל, ובזה אני יכולה להכיר. זה שאת רכש דברים נוספים, אני לא מכירה בהם, זה לא חלק מהתחשיב, אני לא מחזירה על זה כסף. אני לא מתכוונת אם את מחזירה לי על זה כסף, אלא האם זה יכול לחשב שבעצם אני עשיתי השקעה, שההשקעה שאתם מחזירים לי עליה, היא בעצם רק 50% מההשקעה הכללית שעשיתי. את מבינה? אני לא מבקשת, נגיד יכולה לתאר יותר טוב את המקרה שנבין, ליאור, בבקשה. רגע, ליאור, אז בואי נעשה את זה בסדר, בגלל שאנחנו כאילו כבר זאבי סיום. אם אפשר לענות לך, אז סבבה, אבל אם לא, אז כמו שאמרנו, או במייל, או במפגש הפרונטלי איזה שיש. תראו, מה שאמרנו בצורה פשוטה, אם יש לך תוכנית גדולה יותר, תציגי את התוכנית הגדולה, את המסגרת הגדולה, אבל בסוף תבקשי הסעיפים שבהם אמרנו עד 300,000 שקל, זה ברור שיש ערך למיזם שהוא מיזם יותר גדול, שההשקעה בו היא משמעותית, שאפשר לראות שהוא באמת
מביא לגידול בפעילות עסקית, זה חשוב להציג את זה בתוכנית, אבל כשאת מדברת לנו בסוף על הסעיפים שעליהם את רוצה שנהיה שותפים איתך ותקבלי בהם מענק, זה צריך להיות מה שנקרא ביחס מאוד ברור של עד 50% עד 300,000 שקל, על אותם הסעיפים, בסדר? אוקיי, אם עניתי לך. כן, אחלה, כן? תודה. מעולה. אנה, שאלה אחרונה לפחות שלי, ואנחנו ככה נהיה לסיכום. אתה אמרת שם איזה משפט, מישהו כתבה לי, gov.il, שזה הגשה. אז אני שאלה, האם זה gov.il באתר זה של החטיבה, gov.il באזור ממשלתי. בסוף זה gov.il, אבל לא נכנסים הזיהוי הזה, כמו שנכנסים לא באזור הממשלתי, עם כל הדרישה לעשות את זה. זה עדיין כולו יושב תחת אותה כובע של gov.il, אבל אני לא נכנסת בהזדהות אישית, כמו שנכנסת סתם לבדוק. הכוונה הייתה פה, כתוב gov.il, רואים כאן? אבל כן, בסוף אתם רואים, זה... בסדר? תשימו לב רק על החדות של עסקי הגולן, ורק לזה אתם צריכים לתת לפחות... מי שהגיש היה מכון התמ"ת לצורך העניין, זה אותה מערכת מעצבנת. זו המערכת, בסדר? אז לקחת בחשבון, אותה מערכת כמו שמגישים הנחה למעונות יום, אותה מערכת. ומזכירים את ה10 למרץ בשעה 2, אז באמת אני אומר, לא להתמהמה, לגשת ליועץ, כדי שיעשו את העבודה, והכי טוב שיש. גדולה, ואנחנו גם נמצאים בהתייעצויות ככה, אם מישהו רוצה פחות על התוכנית, שם אנחנו חושבים שזה כן תפקיד היועץ, אבל גם על שאלות של סף, של דברים, של התייעצויות כאלה ואחרות, כמה שאנחנו יכולים לסייע, נשמח, וכמו שאנה אמרה, תשלחו את המסמכים לפני שאתם מעלים באתר, ואנחנו נשתדל באמת ככה לנסות להיות לעזר. חשוב לנו גם שעסקים מהגולן יצליחו, אז שיהיה בהצלחה גדולה. יופי. אז תודה לכולם, גם לך נדב, גם לאנה, סליחה, זה לא מובן מאליו, בהרבה קולות קוראים, הנגישות זה של מישהו מוציא אותם היא מאוד מגובלת, ובאמת ככה נשמח זה שכל העסקים הם יגישו, וגם הם יממשו, כאילו כמו שאמרנו מיד בזה של ההתחלה. אני אעביר גם את ההקלטה בהמשך, אני אשלח לך אופר, בסדר? אעביר את זה, כן. אתה תדע להפיץ למי שצריך. מהקבוצה, בהצלחה לכולנו. תודה רבה. ביי ביי. ביי, להתראות. ביי ביי.